חלק שני, לוח התשובות לפירוש המילות. אדם קדמון. אדם קדמון הוא עולם הראשון המקבל מאינסוף ברוחו. ונקרא גם כן קו אחד. כשאומר קו אחד, רוצה להבדיל מג' קווים. כי כאשר אנחנו אומרים שיש ג' קווים, יש לנו ימין, שמאל ואמצע. עוד אומר, הוא עולם הראשון המקבל מאינסוף ברוחו. כאשר אנחנו אומרים עולם, ואומרים אדם הקדמון, מדוע אנחנו משתמשים בשם של נפש, של נשמה, כאשר אנחנו רוצים לדבר על עולם? כשאנחנו אומרים עולם אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, אנחנו רואים שהם שמות שונים מנשמת האדם. בעוד שכשאנחנו אומרים אדם קדמון, אז אנחנו משתמשים בשם של אדם. ומדוע זה השם? התשובה היא, אגב, קוראים למקום הזה גם גלגלתא, לפרצוף, על שם הפרצוף הראשון. אבל אנחנו רוצים לומר שזה אדם קדמון, כי הכל מדובר מצד האדם. ולכן, גם כשאני מדבר על העולם, אני מדבר מצד האדם. וזו השרשה הראשונית שנותן לנו עוד במושג אדם קדמון. כבר אז מדברים על צד האדם, כך צריך להיות האדם. וכל העולמות לא נבנו, אלא כדי לייצג לנו את צד האדם. אז אמר לנו על סדר קודם ונמשך, שנמשך תכף אחר הצמצום מאינסוף ברוך הוא, עד סמוך לעולם הזה. זאת, מה זה סמוך לעולם הזה? למה לא עד העולם הזה? סמוך, כן, עולם הזה. נפרד. אפשר לפרש את זה גם אחרת. אני אומר את הרעיון הזה פה כדי לייצג את הנקודה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שאין עולם הזה ממש. למרות שבלימוד אנחנו רואים שיש כן עולם הזה. אז מה זה בדיוק עולם הזה? עולם הזה זה הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. זה הרצון לקבל הגדול שהוא נבדל ונפרד לגמרי, שיש עליו צמצום. האם אפשר לקיים אותו או לא? התשובה היא שאם יש לנו נקודה שהיא נבדלת ונפרדת לגמרי, היא לא יכולה להתקיים. כי אין באור. כי בנבדלות אין אור. בנפרדות אין אור. לכן העולם הזה, כשהוא מוגדר ככזה, שהוא נפרד לגמרי, לא יכול להיות באור. ואז הוא לא קיים. לכן כמושג שעומד בפני עצמו הוא לא קיים, כשהוא מחובר לעולמות עליונים, הוא יכול להיות קיים. השם של אדם, עולמות עליונים? כן, אני באמת, כשאמרתי את זה, אמרתי, צריך להיזהר עם מה שאמרתי עכשיו. כי אז בני אדם יגידו, טוב, אז הוא מחובר לעולמות עליונים. אז יש עולם הזה כשהוא מחובר. אומרים לנו חז"ל שהעולם הזה הוא כמו פרוסדור, הוא כצל עובר. האם צל קיים או לא קיים? לכאורה אני רואה אותו, את הצל. אבל הצל הוא רק העדר של האור. אבל אני רואה אותו, אבל הוא לא קיים מצד עצמו. אותו דבר העולם הזה. כשאני אומר מחובר לעולמות עליונים, אני מתכוון שכשאני לומד בעולם הרוחני, עולם הזה, אז אני לומד אותו כחלק, כפרט בתוך איזשהו כלל. אבל העולם הזה כשהוא מוגדר באופן שבו אנחנו לומדים במדע ובתפיסה החושית שלנו, התפיסה שלנו אותו כנבדל. אנחנו לא רואים שום קשר בין עולם הזה לעולם הבא. ולכן, כל מי שנמצא בעולם הזה או בתפיסה החושית, לא רואה קשר לעולם הבא. ולכן הוא צריך להאמין בעולם הבא. אין הוכחה שמעבירה אותנו באופן ישיר, אין רציפות בין תפיסת העולם הזה לתפיסת העולם הבא. בגלל שאין את הרציפות הזאת, אין קשר בין הרוחניות לעולם הזה. הקשר הזה הוא קשר אסוציאטיבי, קשר גירוי, של גירוי, אבל לא קשר שהוא רציף. אחרת היינו יכולים לעבור מעולם הזה לעולם הבא באופן ישיר, אבל צריך אמונה בשביל זה. וזה נקרא שהוא לא מקושר באופן ישיר לעולם הבא. יכול להיות, זה נשאל יותר לדעתך, כי לדעת הרב,
יכול להיות שזה בעצם הכוונה, שכשמדברים על דירה בתחתונים, שהקדוש ברוך הוא התגלות, כאילו השם בעולם הזה, הכוונה ליצירת הקשר הרציף? זה נראה יותר זה יכול היה להיות נכון, אם היינו עובדי עבודה זרה. אבל אם אנחנו לא עובדי עבודה זרה, אז אנחנו אומרים שהגשמיות הזאת, הנפרדות הזאת, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יהיה בה. מה אומרים הנוצרים? הם אומרים שהבורא יתברך התגלה בישו. זה הבורא יתברך עצמו, שהתגלה בישו באדם. והם אומרים, למה לא? הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא יתגלה בתחתונים. אז הוא יתגלה בצורת אדם. מה הבעיה? למה הוא לא יכול להתגלות בתחתונים? הוא נמצא בכל מקום. למה שהוא לא יהיה באדם? לא רק שהוא נמצא בישו, אלא שהוא הקדוש ברוך הוא עצמו. למה זה לא אפשרי? ורק הוא יכול להציל את העולם. כי אם עלה הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. ורק הוא יכול להציל את העולם. רק הוא יכול להציל את האנושות. והוא ירד לעולם כדי להציל את האנושות. מה אתם חושבים? שהוא לא אבא אוהב? בגלל שהוא אבא אוהב, הוא ירד לאנושות להציל אותה. ולמה לא יכול להיות כזה דבר? ואנחנו אומרים, לא, זה עצם העבודה הזרה. למה אני אומר את זה כך? כדי להראות לאן זה יכול להגיע. אני מבין שיש זרמים ביהדות שגם אומרים מעין משהו דומה, ובטוח לי שהם לא מתכוונים לעבודה זרה כזאת. ברור שהם לא מתכוונים לנצרות. אבל פה צריך לראות שהרעיון הזה לא מתגלץ לנו למקום הזה. עוד נקודה, שחזל אומרים שזה עולם חולף. אם יש את הרציפות הזאת, והבורא ברא את העולם הזה, והעולם הזה הוא חלק מהבריאה, חלק רציף של הבריאה, למה הוא צריך להיעלם? שום דבר שהבורא ברא לא נעלם. גם הקליפות זה אשליה. גם הקליפות לא קיימות מצד עצמם. לכן הקליפות תיעלמנה. כרגע הן מוזנות על ידי התודעה כדי לשמר את הרצון הגדול, אבל הן לא קיימות מצד עצמן. והלאה, השם של אדם מיוחס רק על ספירות די יושר, שבעולם הראשון. מה זה ספירות די יושר? ספירות לא אור ישר, אלא יושר, שההבדל בין יושר לישר, זה שביושר יש מסך. בדלת ספירות, דלת בחינות דור ישר, אין מסך. שהוא אור הרוח. מה זה אור הרוח שפורשו אור של השפעה? ולא ספירות דעיגולים שאין בהם, אלא אור די נפש בלבד, שהן עומדות רק במקום. מה שהבורא נתן. ברגע שיש רוח, יש תנועה. אם יש תנועה, אז האדם שותף. כי הוא צריך לזוז במקומו. אומרים לך, האור שצד האדם, אדם קדמון, מקבל, זה אור שבא מתנועה. תנועה, הכוונה, זיווג דעקה. שיש משהו שמכה במקום שבו אתה נמצא, ואתה צריך לזוז ממקומך. לכן זה נקרא, אדם קדמון, אור הרוח, שפירושו אור של קבלה לעצמם. לא, זה בעיגולים, כן? בעיגולים פירושו אור של קבלה לעצמם, בלי יכולת להשפיע לזולתם. והוא השורש לבחינת אדם שבעולם הזה. וזה גם, למדנו אתמול בדף היומי, בעמוד כף, שהשורש של כל הקליפות הוא תפיסת, שלשום, בעמוד יוטט, שהשורש של כל הקליפות הוא צד העולם הזה. צד העיגולים הוא השורש לכל הקליפות. לא הקליפות חס ושלום, זה המורה ברע, אבל התפיסה של ההנפשה הזאת היא גם התפיסה שאני עושה מה שמתאים לי. מה שמתאים לי. אני לא צריך לנוע לכיוון הכלל, לכיוון הבורא, לכיוון חז"ל, אלא איך שמתאים לי. והנקודה הזאת היא השורש של כל הקליפות. מצד שני, אדם צריך לעשות את החשבון איך הוא יעבוד בעבודת השם. אז איפה? הוא רק שואל איזה עיגול אני יכול לקחת וגם את זה לתקן. אבל זה בטוח טעות. כשאדם מתעסק דרך העיגול, שהוא הרגשה הפרטית של ההנפשה, לעומת ההתעסקות דרך הקו. ההתעסקות שלנו לזוז ממקומנו הטבעי. הטבע, שם אלוקים, הוא שם שפרעה מאמין בו. לא משתמשים בו. משתמשים בו, אבל רק כדי לאתגר אותו למקום של אדם קדמון.
משתמשים בעיגול, אבל הקו הוא החשוב, וזה נקרא אדם קדמון. זה שורש, התפיסה הזאת של אדם קדמון, כשורש לצד האדם שבנו, היא האתגר הגדול ביותר של היהדות, היא עצם היהדות, המושג אדם קדמון. התבלבלתי. אדם הראשון, האדם קדמון, הכוונה ל... מצדנו זה הקו, נכון? זאת אומרת, זה לא העיגולים אלא הקו. יש מושג אדם ראשון לאדם קדמון. אדם קדמון. אוקיי. זה הכוונה לצד הקו, לא לעיגולים. נכון. זאת אומרת, מקומנו הטבעי, הטבעי אמור להיות הקו, לא העיגולים. הטבעי, אני לא יודע מה זה הטבעי. הנכון, האמיתי. כן. הטבעי מצד הטבע, הטבע גימטריה אלוקים, הטבע שנתנו לנו מלמעלה הוא צד העיגול. האתגר שלנו, התיקון שלנו, הוא להיות אדם. עיר פרא אדם ייוולד. הוא נולד כבהמה שרוצה לקבל לעצמו. יש לו אתגר להיות אדם. אז הכוונה כשאומר פה השורש לבחינת אדם שבעולם הזה, הכוונה שזה בעצם המקום שאליו אנחנו אומרים לשאוף. נכון. לזוז במקומנו שעכשיו אנחנו רגילים להיות בעיגול, ולהגיע למצב הקו, לקו מה שנקרא. נכון. וזה הבדל בין בהמה לאדם. בהמה זה צד העיגול, אדם זה הקו. מושג הבא, אור חוזר. הוא האור שאינו מקובל בבחינת ד'. המושג הזה על דרך השלילה הוא קצת קשה. אם הייתי רוצה להגדיר אותו, הייתי אומר שזה האור שמבטא את האידאה לרצון ביתר דבקות. או האור שמבטא את הרצון להגיע ליתר דבקות, ולכן אני דוחה את הרצון לקבל שלי לעצמי. אבל זה לא בגלל שהוא אינו מקובל בבחינה ד', כי הרי גם האור שיש באינסוף, כשהוא בא לעיגולים ונדחה מהעיגולים, הוא לא נקרא אור חוזר. למה? כי הוא נדחה בגלל חוק שאסור לקבל. הוא לא נקרא אור חוזר. אור חוזר זה רק כשאני פועל עם מסך. ומה אומר המסך? מה הבדל יהיה בין האור שנדחה מעיגולים לאור שנדחה על ידי המסך בקו? מה, למה השאלה הזאת? הוא כותב כך, האור עוזר הוא האור שאינו מקובל בבחינת ד'. לפני שנקרא את הפירוש. אבל אם זה אור שלא מקובל בבחינת ד', גם בעיגול האור מגיע ואינו מקובל בבחינת ד'. אז מה היה הבדל ביניהם? יש עדיין זיקה לאותו מקום של בחירה, זאת אומרת, יש שם תודעה של יתרון, שזה בא מיתרון. לכן זה שהוא דוחה, הוא דוחה מצד ידי, הוא זוכר שהוא זה שבחר. בעיגול זה כמו צד הכפייה. זאת אומרת, הוא כפוף לחוק, אין לו צד של יתרון. מצוין. מצוין אומר ישראל. הוא אומר, כאשר אני דוחה בקו, אני דוחה בגלל האידאה. אני דוחה בגלל שאני רוצה משהו חיובי. זה חיסרון שבא מיתרון, אני רוצה יותר דבקות, יש לי אידאה, והתחילה לא בגלל שאני לא יכול לקבל. זה נכון שאני לא יכול לקבל. אבל אני דוחה בגלל שאני רוצה להגיע לאידאה הזאת. יש אידאה שמובילה אותי. יש לי רעיון אמוני שמוביל אותי, שאני רוצה יותר דבקות. ואז זה מייצר אור חוזר. לא עצם התחייה. תחייה בגלל משהו חיובי, בגלל אידאה. יש לי אידאה של יותר דבקות. ולכן זה אור חוזר. לכן הסירוב לקבל מטעם, כמו במשל באות תתווה בפתיחה, שמספרים לנו על המערך, שבא האורח ודוחה את הסעודה שמכין לו המערך. הוא דוחה כי הוא רוצה להתקרב אליו, כי הוא רוצה להיות קרוב אליו. לא סתם הוא דוחה כי הוא לא רעב, או כי אסור לו לאכול את האוכל הזה. אם הוא הכין לו אוכל מתוק, והוא אסור לו לאכול מתוק, והוא דוחה את האוכל כי אסור לו לאכול מתוק, זה לא חוזר. זה כמו הרבה עיגולים, אסור לי. אבל אם הוא דוחה כי הוא אומר, זה יגרום לי לכך שאני לא אהיה חבר שלו, שאני אחשוב רק על עצמי. ואני לא רוצה לחשוב רק על עצמי, לכן אני דוחה את האוכל. זה דחייה שבא מיתרון, מהרצון שלי לקשר. זה נקרא אור חוזר. ראינו אור חוזר בעיגול? לא ראינו אור חוזר בעיגול. אז איך? לא הבנתי על זה. איך הרב שאל בעצם על אור חוזר ששייך לעיגולים? אני לא שאלתי, אתה יכול להקשיב להקלטה.
אז הוא אומר, הוא אור שאינו מקובל בבחינת ד' שנדחה על ידי המסך, אנחנו מוסיפים, פירוש שהוא אור המיוחד למלא את בחינת ד' והיא אינה מקבלתו, והנה הוא אומר לנו, מסיבת המסך, המעכב אותו. כי אם זה לא מסיבת המסך, אז זה לא נקרא אור חוזר. ולכן מדגיש לנו פה בעל הסולם, מסיבת המסך. הוא מחזירו לאחוריו. ופעולה זו מכונה בשם זיווג דעקה. לא כל הזיווג דעקה, אלא חלקו. רק הוא חוזר להתחיל בינתיים, ולאחר מכן הוא חוזר המלביש. כשהוא כבר הוא חוזר המלביש, אז זה נקרא כלי דעור חוזר. וכל כלי קבלה שבפרצוף, מהצמצום ואילך, נמשכים מהאור חוזר הזה. שהוא משמש להם במקום בחינה ד' שבאינסוף ברוך הוא, ולכן הכלים הוחלפו. אם אתה רוצה לקבל דבר אמיתי, אתה צריך לקבל אותו בכלי דעור חוזר. הלאה. ג' אור ישר. אור ישר הוא אור העליון, הנמשך באינסוף ברוך הוא, הוא מושפע בפרצופים שמאחר הצמצום ואילך. והוא מכונה כן, לאורות שאינו מושפע בכלים דיגולים, וכן בכל מדרגות, שאין בהם כלום מעוביות מבחינת ד', זולת בספירות דיושר בלבד. על פי הכלל אשר משפיע, אינו משפיע זולת בדבר האב יותר, שהוא העוביות מבחינת ד'. אז למה? אור ישר, הוא מושפע בפרצופים, למה הוא נקרא אור ישר? יש ד' בחינות אור ישר. אולי צריך לומר כך, כדי לדייק את זה, כדי שלא יהיה בלבול בין ישר ליושר. כי הגדרנו שיושר זה כשיש מסך, וישר זה כשאין מסך. פה בעל הסולם מדייק ואומר, כשאני מדבר על אור ישר, שהוא מושפע, הוא מושפע כדי להתקבל בכלים די יושר. אבל שלא נתבלבל, אור ישר זה אור שבא לבחינה ד', הוא בא לכלים די לא כדי יושר, הוא בא לכלים די אור ישר. רק אנחנו עושים כלים שלא חוזר כדי שיתקבל שם. אז אור ישר יכול להתקבל רק בכלים די אור חוזר. עכשיו, איפה יכולה להיות פה הבעיה? ההגדרה שאנחנו לא מגדירים את האור אלא לפי הכלי. לכן הייתי מצפה לקרוא לו אור די יושר. אבל האור לא יכול להיות די יושר לפני שהוא מתקבל. אז לכן אני אומר, זה מושג קצת מופשט. וצריך להיזהר בו. כי כשאנחנו רואים אור ישר ואני רוצה לדבר מצד הכלים, אז צריכים להיות כלים דור ישר. וכלים דור ישר, זה כלים מבחינה ד' לפני הקו. לכן המושג אור ישר עלול, אנחנו עלולים להתבלבל ממנו. אז אני אומר, כשהוא אומר שזה מושפע לכלים, צריך להיזהר. אז מה שכתוב, שאינו מושפע בכלים דיגולים, הכוונה שאינו מתקבל בכלים דיגולים. מתפשט הוא כן מתפשט לכלים דיגולים, הם פשוט לא מקבלים אותו, כי יש חוק שאסור לקבל בבחינה ד'. ד' אור מקיף. הוא אור המיועד להתלבש במדרגה, אלא שמתעכב מחמת איזה גבול שבה. למה הוא לא אומר איזה גבול? מחמת איזה גבול? הוא אומר, כי זה לא משנה איזה. יש גבול שאומר שאי אפשר שיתקבל שם אור. ויש בזה שתי משמעויות. א', לא בגבול, אלא במושג מקיף. ישנן שתי משמעויות. א', שהוא הערה רחוקה. לכן נקרא מקיף, שהוא כרגע לא בתוך המדרגה. ב', שהוא הערה בטוחה, שהוא ניתן בהקפה. מה זה בטוחה? שכל העומד לגבות כגבוי דמי. שסוף כל סוף, שסוף סוף, עתידה להתלבש שם. כי האור מקיף עליה מסביב. ואין מניח לה שום מקום שתימלט ממנו עד שתהיה ראויה לקבלתו בשלמות. זאת אומרת, מה זה שאינו מניחה? אין מניח לה שום מקום שתימלט, זה האתגר המתמיד של הרצון לעוד.
למקסימום אושר. זה אתגר. ואדם לא מסתפק במועט. כל פעם יש לו רוצה עוד. וזה מאתגר אותו לייצר כלים לקבל את העוד הזה. זה יותר דמיקות באשר. לא מספיק לו לאהוב קצת. הוא רוצה לאהוב בצורה שלמה. בביטוש ראינו שכשהאור מקיף בוטש במסך, אז הוא מאתגר אותו ללכת לקבל אור עוד. לכן מה שקיבלתי עד עכשיו אני לא מסתפק. אני הולך לייצר עוד כלים. אז ראינו פה שתי הוראות באור מקיף. הערה רחוקה שעדיין לא מתקבלת, אבל גם אתגר לעתיד שהוא לא מניח למדרגה להימלט, אלא הוא מאתגר אותה לייצר כלים כדי לקבל את ההערה. זה עד כאן היום. תודה רבה.